מודיע היום שבכוונתי לפעול בכל כוחי כדי להקים ממשלת אחדות לאומית יחד עם ידידי יאיר לפיד, כדי שבעזרת השם ביחד נחלץ את המדינה מהסחרור ונחזיר את ישראל למסלולה. המשבר הפוליטי בישראל הוא חסר תקדים ברמה עולמית. אפשר ללכת לבחירות חמישיות, שישיות, עשיריות, לפרק את קירות המדינה לבנה אחר לבנה, עד שהבית שלנו ייפול עלינו. ואפשר לעצור את הטירוף ולקחת אחריות. אין ממשלת ימין. כבר 4 מערכות בחירות ועוד חודשיים הוכיחו לכולנו שפשוט אין ממשלת ימין בראשות נתניהו. זה או בחירות חמישיות או ממשלת אחדות. שמעתי את נפתלי בנט. לצערי הוא שוב מוליך שולל את הציבור. אותם שקרים, אותם סיסמאות חלולות ונבובות על שנאה ופילוג ממי שנותן את ידו לשנאה ולפילוג. וגם מי שמחולל, אני חייב להגיד, את הונאת המאה. אני אומר לכם הערב את האמת. במקום להקים ממשלת שמאל מסוכנת למדינת ישראל, מיד עם סיום המנדט של לפיד, אפשר להקים ממשלת ימין טובה למדינת ישראל. אל תקימו ממשלת שמאל. ממשלה כזאת היא סכנה לביטחון ישראל, והיא סכנה גם לעתיד המדינה. תחשבו רגע, מה זה יעשה להרתעה הישראלית? איך נראה בעיני אויבינו? מה יגידו באיראן? מה יגידו בעזה? מה יעשו באיראן ובעזה? מה יאמרו במסדרונות הממשל בוושינגטון?